נמשיך הלאה, יש לנו פה איזה משורר שהוא עורך והוא חבר מסור ואני מכירה אותו וגם אתם, יהודה ויזן בבקשה. נפגשנו בנציח הקטן. טוב, אני צעיר, אז אני אעשה את זה קצר. אין לי כל כך, אמרו כל כך הרבה, אני הופתעתי, אנשים באים להשקה שלך, משרים אותך לרחל, לאופמן, זה לא מנומס. טוב, אני פרסמתי בשעתו את הפואמה הביתית כשיר בכתב העת עכשיו, בגיליון שערכתי. פרסמתי אותו בפורמט של שיר. שתפס עמוד שלם, עלי שלוש, בעימוד מאוד ספציפי שעברנו שעות ארוכות עם אפרת, יש לה אובססיה לאיך כל פסיק עומד בדף, מה מול מה. אבל אני אדבר על השירה של אפרת שהיא גם משתתפת קבועה בדחק, ואולי כעורך אני מבין, הדברים מתבהרים לך כשאתה מסתכל על השדה הספרותי ומחפש שירה, אתה כל הזמן מחפש שירה. אנשים חושבים ש... אני אישית לא אוהב את מה שקורה היום, או לא אוהב הרבה דברים. אבל כשאני כן אוהב משהו, כשאתה כן מוצא משהו, אז צריך לאחוז בו היטב. אפרת מקודם דיברה על אהרון, ובעצם בכלל כל האווירה כאן היא משפחתית, מאיר, אהרון, אנה, בעצם כל האנשים שדיברו כאן, זה חלק בשושלת, ואני יכול... לומר למזלה של אפרת, לשמחתה, לזכותה, שגם היא זכתה להביא צאצאים פואטיים. ובאמת חלק גדול מהשירה שנכתבת היום, שירה צעירה אני חושב, בטח בכל האזורים של הפרפורמנס, מה שקוראים היום ספוקן וורד, אז כל הדברים הללו אפשר לראות אותם בווידאו מטורף, כבר משנת 1990, הגיע לכאן כמה שנים, שנים בודדות אחרי שזה היה בשיקגו, והיום, ממרחק של כמעט 30 שנה, אנשים שעושים פרפורמנס, נדמה להם שהם מחדשים, אבל בעצם הם צאצאים של אפרת מישורי, נכדים של אהרון, וכן הלאה וכן הלאה. וזה הכל, יום שישי, גם לי יש עכשיו ארוחת שישי עוד מעט, הפואמה הביתית שלי. תודה רבה. ושיהיה במזל. תודה, תודה, תודה.